רוצח! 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 אתה מטייל פה בים! את החטופות הורגים בעזה! את החטופות הורגים בעזה! רוצח! רוצח מטייל בים! בחוף, אני לא אגע בו, בחוף הים! רוצח של ילדות! רוצח של חטופות! אתה רוצח מנוול! רוצח! החטופות בעזה מתות! מתות בגללך! הם מתות בגלל שאתה רוצח אותם! אתה רוצח! איך אתה מעז לטייל בחוף הים? איך? עם הילדים בחוף הים? אתה רוצח! עזבו אותי, אני לא נוגע בו! רוצח! אתה רוצח מנוול! זה מה שאתה, טרוריסט ורוצח! כל החטופים מתים בעזה בגללך! אתה בגללך חטופים מתים!